عشرين وأربعة. شالوم، أني بيت. بيت آف، بيت آف، بيت آف، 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 بيت آف، بيت آف، بيت آف، بيت آف. זה בית אבי. זה בית אבי. אני, אני. הוא אבי. הוא אבי. היא אמי. היא אמי. הוא אחי. הוא אחי. גם הוא אחי. גם הוא אחי. גם הוא אחי. גם הוא אחי. היא אחותי. היא אחותי. יש לי חמישה אחים ואחות אחת. יש לי חמישה אחים ואחות אחת. זה בית אבי. בית אבי. אב, אם, בת. אב, אם, בת. הוא אבי. הוא אבי. אני ביתו. אני ביתו. היא אמי. היא אמי. אני ביתה. אני ביתה. אב, אם, ובן. הוא אבי אברהם. הוא אבי אברהם. אברהם בנו. אברהם בנו. היא אם אברהם. היא אם אברהם. הוא בנה. הוא בנה. אישה, אישה, אשת, אשת, אישת, אישת. אני אישה, אני אישה, אני אשת אברהם, אני אשת אברהם, אני אשתו, אני אשתו. אני אשתו. הוא איש. אברהם איש. הוא איש בית. הוא איש בית. הוא אישי. אברהם אישי. אני אישה. אישה? האישה אברהם? לא, איננו אישה. אברהם אישה. אישה. אני אישה. אישה. אברהם, אני אשתך. אני אשתך. אני אשתך. את אשתי. את אשתי. אתה אישי. אתה אישי. אני אישך. אני אישך.
Avram. Hu avicha. Hu avicha. Hi imcha. Hi imcha. Hi achotcha. Hi achotcha. Gam hi achotcha. Bet. Hu avich. Hi imech. Hu achich. Hu achich. Hi achotech. Ein lanu yeladim. Ein lanu yeladim. Ein lanu banim. Ein lanu banot. Ein lanu yeladim. I o iv. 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 Yeled v'aviv. Yeled v'aviv. Yeled v'achiv. Yeled v'achiv. Beit David. Hu David. Hu aviv. Aviv. Hi ishto. Ishto. Hu bno. Bno. Bito. Bito. Hu Yitzhak. Yitzhak. Hu aviv. Aviv. Hi imo. Imo. Ishto. Ishto. Bno. Bno. Ahiv. Ahiv. Ish uvito. Ish uvito. Naar v'imo. Naar v'imo. I ah iha. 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 Naara v'achiha. Naara v'achiha. V'achotah. Yalda v'aviha. Yalda v'aviha. Hayalda ba'a el aviha. Hayalda ba'a el aviha. Isha v'isha. Isha v'isha. Ish uvno. Ish uvno. Na'ara v'achotah. Na'ara v'achotah. Isha uvnah. Isha uvnah. Ish v'ishto. Ish v'ishto. Ish uvno uvito. Ish uvno uvito. Enu. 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 Kol hadevarim lanu. Susenu. Susenu. Parenu. Parenu. Paratenu.
Παρατενού. Καδένου. Καδένου. Ζε βεϊτένου. Βεϊτένου. Βαϊτ βεϊτένου. Βεϊτένου. Έρετς. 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 Ζωτ αρτσί. Αρτσί. Beit avi ba'aretz hazot. Beit avi ba'aretz hazot. Zot arcenu. Zot arcenu. Arcenu. Aye arcecha? Aye arcecha? Chem. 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 Atem yesh lachem bayit. Yesh lachem bayit. Ze beitchem. Beitchem. Yesh lachem av. Yesh lachem av. Hu avichem. Hu אביכם. יש לכם צון. יש לכם צון. זה צונכם. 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 חן. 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 אתן. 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 יש לכן אח. יש לכן אח. הוא אחיכן. הוא אחיכן. יש לכן אב. הוא אביכן. הוא אביכן. יש לכן בקר. יש לכן בקר. זה בקרכן. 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 עם. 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 אנשים וסוסם. אנשים וסוסם. סוסם. שני אנשים וצונם. שני אנשים וצונם. שלושה נערים על חמורם. שלושה נערים על חמורם. אנשים ובקרם. אנשים ובקרם. בקרם. אנשים בביתם. אנשים בביתם. אן. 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 שתי נשים לפני ביתן. שתי נשים לפני ביתן. שתי נשים ופרתן וביתן. שתי נשים ופרתן וביתן. שתי ילדות ואימן. שתי ילדות ואימן. אי, עם, איהם, איהם, איהם. אי, אן, איהן, איהן, איהן.
ילדים ואביהם. ילדים ואביהם. ילדים ואביהם. שלוש נערות ואחיהן. שלוש נערות ואחיהן. בני אדם ואביהם. בני אדם ואביהם. בנות לבן ואביהן. בנות לבן ואביהן. אי, אי, חא, חא, איך, איך. או, או, ו. אה, או, ה. אינו, אינו. חם, חם. חן, חן. עם, או, הם. אן, או, הן. שני ילדים ואביהם לפני ביתם. שני ילדים ואביהם לפני ביתם. הנערה באה אל אביה. הנערה באה אל אביה. איש וחרבו. חרב. איש וחרבו. נערה לפני ביתה. נערה לפני ביתה. איש וחמורו על שפת הנהר. איש וחמורו על שפת הנהר. שלום. הנה היד הטובה. יד טובה.